במכבי חיפה לא היום, כמו שאנחנו חושבים לבוא במשחק השבועיים הקרובים. פציעה, פעם שלישית העונה שרוסי בניון מושבת עקב פציעה. בצד שמאל, בינתיים ניסיון ראשון של ממש על הטריט ההגנה של פתח תקווה. והנה זה בא! הוא כופה שוב! לא להאמין! חמישה משחקים, חמישה שערים, וכבר בדקה הרביעית יש לבעל בול שער יתרון. לא שאפשר להבין משהו מהחזות האגומה שלו, הוא לא ממהר לחבור, אבל ההגנה של פתח תקווה, ההגנה הכי גרועה בליגה, סופגת את השער ה-31, ולעידן ורד זהו שער 50. אנחנו רואים פה איזה דלילות במרכז ההגנה של הפועל פתח תקווה, פה ממש עם הכדור, מכניס כדור עומק טוב, תנועה טובה של קליבאן, פיקה במין לאמצע, החכה לא מספיק טובה. והנה כמעט השני, אבל הכדור ניטז מהמשקוף. תראו את הריצה הזאת של עזרא שצריך לקבל את המסירה עכשיו, יציאה מצוינת של עזרא, יציאה לא טובה של קאלה, וזה 2-0! מתפרצת מהסרטים של מכבי חיפה, ותנועה אדירה של עזרא ללא כדור, קאלה תופס אוויר, ובלבול תופס 2-0. שער גדול של חיפה, יופי של מהלך התקפי, תנועה פנטסטית ללא כדור אחורי פה של חן עזרא, תראו איפה הוא עומד, תראו מתי מתחיל את הריצה, תראו אתם בא, סגירה רעה מאוד, גם יציאה רעה מאוד של קאלה, וכדור ענק של עידן ורד. המהלך הטוב היה של ורד, אי ההבנה בין קליבאן לבין המשה, ועכשיו שלושה של פתח תקווה מול שלושה של מכבי חיפה, ודיין מנסה לבעוט מרחוק, עדיפה של השוער, ולמזלו אין שחקן של פתח תקווה שימשיך את זה לרשת. דיין, איזה יופי של כדור, אלטמן יכול לכבוש, אבל יש אחד שקוראים לו סטויקוביץ' שמונע את זה ממנו. הנה הזדמנות, כדור נהדר של אלטמן, סגיב כהן, השוער לא בדיוק בתוך השער, וסגיב כהן חותך ומנסה לכבוש, ובמקום למסור לדיין הוא בועט לשער, דיין היה פנוי לגמרי על קו החמש, והפועל פתח תקווה מחמיצה כאן הזדמנות לכבוש. מהצד השני, מכבי חיפה עם אמשה, עושה עוד צעד, אמשה מוציא את הכדור, את השוער מהשער, אבל לא מצליח להכניס את הכדור פנימה, רק עמוד לאמשה. כמעט 2-1 בצד אחד, כמעט 3-0 בצד השני. הוא פוגע בחומה הזאת, ומי ישים שם את הריבאונד בפנים, הכדור אל העמוד. אני לא בטוח שלא היה פה פנדל. אלטמן. דיין רוצה את הכדור, מקבל, מכניס את זה לאלטמן. אלטמן בועט פנימה! הנה השער שפתח תקווה חיכתה לו! הנה השער שמגיע לה! והנה השער שמגיע לאלטמן! שחקן נהדר, ביצוע טוב, פתח תקווה חוזרת, 2-1. זה היה באוויר, אין מה לעשות. כל פתח תקווה הרבה יותר טובה ממכבי חיפה מתחילת המחצית השנייה, יש פה יופי של צירופים בין קובי מוסה לבין אלטמן. אני מתאר לעצמי שהוא לא עבר לשחק עם שני חלוצים. נראה שמי שיצא זה יהיה משה, יש פה פנדל, יש פה פנדל. שופט אבל עומד מטר משם ולא שורק. הוא אומר לו שיש פנדל, הכוון. פנדל, וואו. מדהים. מדהים. פשוט מדהים, אני לא מאמין. תראה, שקל, פה יש דריכה, יש פה דריכה. עכשיו, יש פה דריכה, אוקיי. זה חם מחוץ הרחבה בכלל. זה מחוץ הרחבה. מחוץ הרחבה. אין כאן תפיסת חוצה, ושים לב מה מסמן הכוון. תראה, הוא אומר לו, שים לב, יש פה תפיסת חולצה. דיין מולו, והכדור בפנים, ופתח תקווה כנגד כל הציפיות וכנגד כל התחזיות, עם הרבה עזרה מצוות השיפוט, משווה ל-2-2, אבל עם כל העניין הזה של ההחלטה השערורייתית של השופטים, לפחות על קר הדשא, מכבי חיפה משלמת את המחיר שמגיע לה לשלם. כל הפנדל טוב של גיא דיין, נותן לסטויקוביץ' ליפול. ג'אבר עטה, שוב עם עוד אחת מהשטויות שלו, והנה עוד שטות אחת שלו, עבירה. אבל הכרטיס האדום הוא לעבר השחקן שהחזיר לעטה.
קודם כל, אתה חייב לקבל בו כרטיס צהוב על העבירה. כן. ובטח אדום מוצדק לצעירי, איזה חוסר אחריות. אולי ההזדמנות האחרונה של מכבי חיפה עכשיו, הכדור הולך לתוך הרחבה, והנגיחה החוצה של תורג'מן. לא יאמן. תורג'מן עלה טוב לכדור הזה, אבל ניתב אותו מהצד הלא נכון של העמוד. ההזדמנות האחרונה של פתח תקווה? לא. הנה באה השריקה, תיקו 2-2. מחצית ראשונה חלשה שבה מכבי חיפה הייתה יכולה לעשות הרבה יותר מה-2-0 של ורד ועזרה. אבל אז במחצית השנייה פתח תקווה חזרה מחדרי ההלבשה אחרת לגמרי, שיחקה טוב, הגיעה בצדק לשוויון 2-2, אבל אנחנו כמובן נזכור את ההחלטה המעוררת מחלוקת של צוות השיפוט עם כדור העונשין שהביא לשוויון של פתח תקווה.